ההצעה הייתה מאוד מאוד מעניינת, מתאימה לשכבה שאנחנו הכנסנו, שכבת זין, מרתקת, מקיפה הרבה מאוד מקומות בעולם שהילדים לא מכירים, נותנת פרספקטיבה חדשה להתבגרות שלהם, התמונות היו מרהיבות. ומה הם קיבלו, נראה לך, בהרצאה? מקום, זה לדעתי פותח מקום לשיח בעיקר, כיוון שהם כל כך ילדי בועה כאלה, רק הם עם עצמם, והם לא מודעים לכך שיש כל כך הרבה שוני בעולם לגבי תרבויות אחרות. ואיך הילדים הגיבו להרצאה? היו נלווים מאוד.